בפארק אבניו באילת. אכלנו בננה עם אגוזים, סופלה, שוקולד. היה מדהים, והקפה היה מעולה. כן. ואנחנו פשוט נהנים מאוד. מי זאת? מי זאת שאתם מדברים אליה ואליי? מי זאת? מי זאת? תודה על השירות. וכן, באהבה גדולה. היא הבעלים. כל כך רציתי שתקבלו מנה חינם, שתגידו שלא היה מלח במתוק, ואז הייתם מקבלים חינם, כי לא שמים מלח במתוק. אנחנו רוצים לשלם באהבה. אני רוצה להגיד אותה מזה. כן? אנחנו באים ממלון שהשירות בו, הדין בו, הוא הכל כלול. כן. אבל אנחנו כל כך נהנים פה, נכון, שמים בכיף. אני חושב שבן אדם צריך לחוות חוויות, בין אם הן מזדמנות, בין אם הן מתוכננות ובין אם הוא יוזם. אתם יזמתם חוויה שלכאורה לא הייתם אמורים להיות בה, אז לכן החוויה הזאת תרשם אצלכם במוח הרבה יותר מאשר הכל כלול. בלי לפגוע בהכל כלול. להתראות! נגמרו לי הסרטים, אין לי פילים!